to know. שהתודעה שחולמת תתעורר מהחלום. דווקא על ידי אדם כן. גורמים של החלום? כן, כי כשיש לך חלום רע, כשהוא מספיק רע, משהו מזעזע אותך ואת מתעוררת ממנו. נכון? חווית את זה? אני לא מכיר אותך. חווית את זה? אני חושבת שכן. היה לך חלומות רעים בעבר? אי פעם? אני מתכוון לחלום... בלילה. חלום במובן של... בלילה. כן. חלמת. והוא היה רע. היית מבועטת בחלום. ולא אחת להיר את עצמך. ואז היא תורה מהחלום. קרה לך? והחלום היה אמיתי? לא. אז כשהיא תורה מהחלום, הבנת שזה לא אמיתי? זה אותו דבר. זה אותו דבר. אז עכשיו הרגש בעצם הוא שעון מעורר לראות שאת מזדהה עם מחשבה שהיא דמיונית ואת מאמינה שהיא אמיתית. אם את לא בהיר לך, אני אפשיט את זה יותר. אנחנו כאילו מדברים על איזושהי רמה של מודעות והמחשבות מה זה בכלל מודעות? אנשים בכלל לא מבינים מה זה. מה זה מודעות בשבילך? גם, אני חושבת שמה שאנחנו עושים עכשיו, זה איזושהי, זה סוג מסוים של מודעות להבין שאנחנו באיזשהו רובד של חלום. אוקיי. והמחשבות והרגשות הם גם כן, הם מעורבים אותם למודעות הזאת בעצם. אז הרגש זה בעצם... מכוונים אותם. הרגש זה שעון מעורר, כמו הטלפון, צלצל. אז כשיש רגש, זה הטלפון מצלצל. היי, תתעוררי, כי את מזוהה עם איזה מחשבה שאת מאמינה שהיא אמיתית. את בחלום. כי מה שגורם להיות לכל הרגשות, לרוב הרגשות, זה בעצם קונפליקט עם מה שקורה. כתוצאה מאיזה רעיון ואיזה חלום שיש לי, דמיון, איך אני רוצה שהדברים יהיו, איך אני לא רוצה שהדברים יהיו. או שאני מדמיין משהו והתנפץ לי הדמיון הזה ואז אני עצוב. כי האמנתי שהדמיון הזה אמיתי, נכון? נניח יש לי בעל. ופתאום הבעל עוזב אותי. עכשיו כל חיי קרסו. מה קרה? כשהוא נסע לעבודה, הייתי מאוד שמחה. הוא גם עזב אותי. כן? רק אני דמיינתי שהוא שלי. רק שהוא פתאום אמר לי שהוא עוזב אותי, בגלל שאני, היה לי איזה פנטזיה, אנחנו אמורים לחיות ביחד לנצח, ולא משנה מה, עד סוף חיינו, פתאום החלום הזה התנפץ לי. ואז אני אומר, כל עולמי הדמיוני חרב. זה כל מה שקרה, שום דבר לא קרה. זה בדיוק, הוא עשה אותה פעולה. במקום שהוא הלך לעבודה, עכשיו הוא הלך למאהבת החדשה. מה זה משנה? כן, עכשיו את זה ניקח לכל דבר. זה אני סתם נותן דוגמה. ואני תיקחו את זה לכל חתך, זה אותו דבר. עכשיו, בגלל שהתודעה חולמת, והיא כל כך רגילה לחלום, היא מאמינה שמה שהיא חולמת כבר הוא אמיתי. רק חלום לעולם לא נהפך להיות אמיתי. אז הרגש הוא שעון מעורר, והמחשבות, כשהן מספיק מאמינות שהן סובלות, כמו בחלום, אולי משהו מזעזע אותן להתעורר מהחלום. ואז מתעוררת איזה כמיהה להתחיל לראות, רגע, מה קורה פה? מה באמת קורה פה?
או שהם רק נופלים לתוך קורבנות בתוך החלום וממשיכים לחלום עד ההזדמנות הבאה. לכן אנחנו לעולם לא יודעים מה האדם צריך בשביל להתעורר מהחלום. אחד צריך שישחטו אותו, אחד צריך שיחתכו אותו, אחד צריך שיענו אותו. כי אנחנו לא יודעים, רק דבר אחד ברור לנו, שכל אחד מה שהוא צריך, הוא מקבל. אז הבחורים, המיליון וחצי יהודים, ילדים שמתו בשואה, היו צריכים למות לפי גרסה, הגישה שלך. לא לפי הגישה שלי. אם אני רק אהיה בבהירות ויסתכל על המציאות, מה העובדה? זה מה שקרה. מה רע? זה מה שקרה. אז הם היו צריכים או לא? בסדר, אבל היה אפשר למנוע את זה? לא. אני לא יודע. אני אחזור לבחינת המציאות. מה באמת קרה? לא, אבל הטוב הוא שכאילו מגיע להם. לא, תזוז, אל תזוז. תחזור חזרה. מה בחינת המציאות? מה באמת קרה? מה שקרה, מה שקרה, זה קרה. אוקיי, עכשיו, רגע. אבל זה בדיוק מה שמרתיח. כי אני לא רואה את המציאות כמו שהיא. כי אני משחק את תפקיד האלוהים. אני אומר, רגע, זה קרה או לא קרה? קרה או לא קרה? קרה. אוקיי. זה אומר, כל מה שקורה לכל אחד, הוא צריך את זה או לא? זה טעות. ולא טעות. רגע. מה שקורה לך, את חושבת זה טעות? תיקו. בוא נבחן את זה. מה שקורה לי, אני לא יודעת, אבל... רגע. התינוק הזה שנולד ומת, כי מישהו החליט שהוא לא צריך. אתם רוצים להיות שבועים בחלום ולשכנע את עצמכם למה החלום שאתם מאמינים הוא אמיתי? תמשיכו. Have a nice dream. רק the dream will flip to nightmare and good. Great and awesome. אופו. זה רק will flip. אתם רוצים להמשיך לחלום? תמשיכו. אתם רוצים לראות את האמת דרך החלום שישתקף? אפשר לדבר. רק אני, זה רק מי שצריך לרצות, לראות. להיות צודקת? טוב, תמשיכי. תיארת את הדוגמה הזאת עם הגבר הבעל שאומר, ושייכות שגורמת לנו לסבל, האגו שמתרחב וכמובן. אני הסבל שלי שאני חושבת שאולי יעזור לי לרצות יותר, להתחזק בנחישות, והפיזי, הקטע... של כולם. הגוף הוא שלי, אני הגוף. כי לא מעניין אותי בעל וכל זה פחות כבר מעניין אותי. כן, זה הכל סביב הגוף, כל ההזדהות. עכשיו אצלי החזק זה הגוף. תמיד זה היה, זה בסדר. אצלי או אצל כולם? אצל כולם. It's the body, identification, זה ההזדהות, אני גוף פיזי, ישות נפרד. עכשיו, בימים האחרונים בכלל תחושות פיזיות מאוד קשות, מה לעשות עם זה? א', להבין, אם אני אחזור, אני אחבר חזרה. המציאות היא... יותר אדיבה או פחות אדיבה מהמחשבות שלי עליה? מחשבות שלי הן הבעיה. אוקיי, אז המציאות תמיד יותר אדיבה. כלומר, כל מה שקורה במציאות, לא משנה מה קורה. זה פשוט קורה, ואף אחד לעולם לא סבל, לא סובל ולא יסבול ממה שקורה. אוקיי. כן? הוא מתחיל לסבול כשהוא רוצה משהו אחר ממה שקורה. נכון. זה מקור הסבל. אז מי יותר רע? המחשבות על המציאות או המציאות עצמה. גם אם היא, אם נקטלג אותה כנוראית, זוועתית, הכי רעה. המציאות עצמה היא רעה, או המחשבה שתופסת אותה ואיך שהיא מקטלגת אותה ואיך שהיא מפרשת אותה. מי יותר רע? המחשבה, ברור. תמיד המחשבה. כי ניקח דוגמה, לוקחים סיטואציה, התעללות. אני אפילו לא מדבר אישה, ילד, גבר, ילד, ילדה. נניח ההתעללות קרתה, היא הייתה נוראית והיא קרתה פעם אחת. 50, 60, 70, 80 שנה, תודה,
תחיה את ההתעללות הזאת מחדש ותאמין שזה אמיתי. מה יותר, מי יותר אכזרי? המציאות שקרתה פעם אחת, או ההתעללות שהוחייתה על ידי התודעה אלפי פעמים, לא מאה, אלפי, עשרות אלפים. בוא נשאר ב... מה יותר אכזרי? ומי? אפשר לראות את זה כמישהו גרם את ההתעללות, הוא גרם למיליון פעמים שהבן אדם שקיבל את ההתעללות יכרה את זה עוד פעם. בזה הפשע שלו, בזה הרוע שלו. רגע, אז בוא נבחון את זה. הרי, אז זה אומר הבן אדם הזה לא היה צריך את זה, נכון? מי? זה שהתעללו בו. הוא לא היה צריך את זה. תשמע, זה אזור מאוד אפור, אני לא, מאוד קשה לי. אולי היה צריך. במיוחד שאתה בא מדרום אמריקה, שראית התעללויות ורוע אמיתי, הוא הרבה יותר ממה שאתם מדמיינים פה. אז אולי היה אמור לחוות את זה. אז אנחנו פותחים את נקודת הפתיחה שהמציאות עושה טעויות. כי אז אנחנו אומרים מה מעוות, המציאות או התפיסה שלי? והיא רק התפיסה שלי, היא זאת שמעוותת בזה שאני חושב ומאמין שזה אמור להיות אחרת, וזה מקור הסבל. חזרנו לנקודת ההתחלה, איך שתסתובבו על זה, גם אם התודעה ממש לא אוהבת ולא מוצא חן בעיניה. למה היא לא מסכימה בזה? כי ככה היא משאירה את עצמה להיות סיבת הסבל ולהגיד שאני סובלת בגלל המציאות, בגלל מישהו או משהו או סיטואציה שקרתה. אז למה אני עדיין סובלת? אני מסכימה עם זה. הגוף שלי מאוד מטריד אותי, מאוד כואב לי, אני יש לי מתחים בגוף, מה זה? אני מסכימה לגמרי מה שאתה אומר, שהאינטרפטציה שלי היא שיותר... אז מי את סובלת כתוצאה מהתחושות? מהמחשבה. אוקיי. אני יודעת. השאלה אם את חוקרת אותה. מה לחקור? אם המחשבה באותו רגע היא אמיתית בכלל. מה אני אעשה? אני אגיד לך, זה כואב לי. מה? הגוף, ויש לי כאבים בגוף. אולי תבוא יותר ותשבי קצת עם הכאבים ותראי ממה את סובלת. טוב. ולא תבואי פעם ב, ואחרי זה קצת כואב לך, את באה ורוצה אקמול. לא, תבואי. לא, לא יכולתי לבוא מכל מסיבות. בסדר, אני מבין. סיפרתי לעצמי, בסדר, אני יודעת. טוב. אתם מנסים לשכנע אותי, כאילו אני מאמין למחשבות האלה. לא, בסדר, אני כנה. העניין הוא שאין סבל אמיתי, כי זה שמדמיין שהוא סובל הוא דמיוני מלכתחילה. עד שלא תראו את אותו אחד שמדמיין, אתם תאמינו שזה שמדמיין שהוא דמיוני הוא אמיתי, ואז יש גם סבל שנראה ממשי. והדגש הוא על פה תראו, כי אתה כשאתה מדבר בשכל אני מבינה את זה, אני מסכימה עם... אבל עדיין את הראייה הפנימית, בדיוק. זה חסר לי. תראה, כשאתה מדבר על אירועים, על בן אדם פרטי בזמן נורמלי, יש לו מחשבות כאלה ואחרות, והוא בעולם הדמיונות, ואת זה אני מבינה, ואת זה אני מקבלת, ואני מסכימה לזה. זה דמיונות. ואיפה זה לא? אני שמעתי על דרום אמריקה, ושמעתי על השואה, ואני חווה את זה, וזה עולה לי מדי פעם, וזה יכולה להגיד שלא. אנחנו לא מכחישים שום דבר. מה עולה לך? תמונות מנטליות? כן. כן, רשמים? כי מי יודע, אולי אפילו חווית את זה, אולי אפילו היית שם בגוף פיזי אחר. יכול להיות, כי זה... אז מה? זה מקפיץ אותי. אז מה את אומרת?
כשאנחנו מדברים על החוויות של בן אדם נורמלי, כאילו מהמציאות שלנו שאת, עכשיו את מספרת לך את המציאות בסדר. שלך אוקיי, לא יודע מה המציאות אוקיי. שלנו אז זה בסדר, אני מבינה את זה, אני מקבלת את זה וזה נכון. עד? עד כאן. שנוגעים, עד שנוגעים בשואה או בצלבנים או אני יודעת מה שהנכבה שלי לומדת ואנחנו מברגלים את זה אוי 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 עוד פעם את כל הצורות האלה להיכנס בדרום אמריקה, ארגנטינה, אז שמה זה לא. רגע, שמה זה לא. מה לא? אני לא יכולה להיכנס לזה. העניין הוא השאלה, אתם לא מבינים משהו מאוד מהותי. תראי, אתם לא מבינים משהו מהותי. אתם יודעים מה מהותי? זה שלחלום זה רע. ואם תמשיכו לחלום, אתם תנו מסיוט אחד לסיוט אחר. איך רוברט אדם שאלו אותו, למה להתעורר בחלום? הוא אמר, עכשיו יש לכם חלום נוח. תיכנסו לחלום הבא, יחתכו לכם את האצבעות, את הידיים, יענו אתכם. אתם תעברו מחלום לחלום. כבר עברתם למלא חלומות, כבר הייתם במלא חלומות. אתם נמאס לכם לחלום? או אתם רוצים להתעורר מהחלום? אז החלום ילך ויהיה גרוע עד שתגידו, איך אומרים ביידיש? גוואלד? גוואלד גשרי. גנוג. עד שתגידו די, נמאס לי להזין את החלום הזה, נמאס לי להאמין שהוא אמיתי, אני רוצה לראות את האמת. אני מוכן לעבור דרך החלום ולהתבונן ולבחון אותו, בשביל שיתגלה לי האמת. וכשהחלום נראה לו אמיתי, אז האמת של מי שאני יכולה להתחיל לזהור, לזרוח. לא לפני. כי אני מבלבל את הממשי במשהו דמיוני. אז אתה אומר ש-12 החברים שלי שנעלמו בארגנטינה, הם חלום שלי. יש להם שם, אני מכיר אותם, אני יכול לראות לך תמונות, אני זוכר אותם. אז אני צריך כאילו לחשוב שזה היה חלום, שזה לא קיים. ואם אני במקרה רואה איזה מישהו שעשה את הדברים האלה, והוא היום מסתובב חופשי, נהנה מהכסף שהוא גנב מהמשפחות האלה, או מילדים שהוא גנב, אני צריך להיות שווה נפש. נניח היית רואה אותו, מה היית עושה לו? הייתי, הפנטזיה שלי, אם הייתי יכול, הייתי אוהב אותו. אז מה ההבדל בינך לבינו? שאני אוהב אותו בצורה מהירה, והוא גרם לאימויים בשביל להתעשר. אני לא רוצה כסף ממנו. אני רוצה רק מה שאני חושב שזה צדק. אז אתה תעצור. כן. אתה, שניכם, מה מניע אתכם? אני רוצה. הוא רוצה כסף, אני לא רוצה כסף. אני רוצה צדק. אז תראה איך הרצון פה גורם לרוע בחלום. לא? הוי, עכשיו אתה לא מסכים עם זה, והוא גם לא מסכים עם הדעה שלך, אז מי הורג יותר טוב? מי רוצח יותר טוב? אבל אתה שם באותו דרגה מישהו שהוא היה בממשלה ומישהו שהוא לא היה בממשלה. מישהו שהיה לו את כל הכוח, את כל השררה, ומישהו שהיה כאילו ניסה לשנות את המצב. אז אתה מצדיק מה שנקרא טרוריזם של המדינה. אני רואה שזה לא משנה אם מישהו כרגע למעלה והוא למטה, בחלום הכל משתנה. וכל עוד הוא מאמין שהחלום הוא אמיתי, הוא יקבל בדיוק את מה שהוא צריך. כי אנחנו לא יכולים לדעת שזה ששדד ועינה אותו, המצב לא היה הפוך בדמיון אחר, בזמן אחר. זה משהו שיושב אותי. לא, אבל מי ששדד ועינה, אולי הוא כבר חי עם זה בסדר. אבל הוא השיג אצלך את המטרה, כי אתה ממשיך וממשיך. הוא הרס דור שלם, מה זאת אומרת? ממשיך וממשיך ברור.
הרס אנשים, הרס... לחיות את זה. למרות שאנשים ניסו להתאושש, ובסדר, אנשים... אי אפשר להתאושש בחלום, כשמאמינים שהוא אמיתי. אתם לא, אתם עוד לא קולטים אולי, שאין הצלה בחלום. עד שלא תבינו את זה, אתם תאחזו עוד בחלום, כאילו יש שם איזה הצלה, כאילו האמת שם. זה היה הסיפור. הסיפור, אותו אדם, אני, שהוא היה טיפש, אולי הוא לא היה כל כך טיפש. מה הוא בעצם המסר אמר לו? אתה אידיוט, כי השקעת את כל הזמן שלך במשהו שהוא זמני, חולף, ואין לו שימוש, במקום להשקיע את כל זמנך ואת אנרגיה, בשביל שתחווה את עצמך שזה נצחי. ותתעורר מהחלום. ואז מה אנשים אומרים? כן, אני רוצה לדעת את האמת, עד שזה מגיע למקום שהם רוצים להיות צודקים, כי יש להם אמונה שמה שהם חושבים זאת האמת. כי בעצם מה אני שומע? אתה מאמין שהמחשבה שלך בנושא הזאת היא אמיתית. ומישהו אחר גם מאמין עם מחשבה אחרת שהיא אמיתית. ואז מה זה יוצר? מלחמה. ועל מי מגינים? על רעיון דמיוני שהוא לא ממשי מלכתחילה. ועד שלא רואים את זה, לא מצליחים להשתחרר מהחלום. זה לא יעזור. ההצלה דווקא שאני שמעתי, בכל זאת, זה מה שאמרת שהמציאות היא תמיד יותר נדיבה, ומה שצריך לקרות, זה מה שהיה צריך לקרות. זה לי מאוד נותן מרווח לשימה. כי אני לא צריכה ללכת לשואה או זה, אני רואה בחיים שלי, עם המשפחה שלי, כל דברים נוראים שקורים. ואני בעבר לא הייתי יכולה לחיות עם זה, זה היה רגשי אשמה וכאב וכך. כאבים, והמחשבה הזאת שסיגלתי לעצמי, אולי זה עוד דמיון, שמה שצריך לקרות, אם זה קרה, וככה צריך להיות. העניין הוא שבשביל לראות את זה, אם תיקחו את הפשוט תרגול פשוט, שכל פעם שמשהו קורה, תשאלו האם זה קורה או לא קורה, האם יש טעויות במציאות, האם זה לא אמור היה לקרות, ומה באמת קרה. תעשו את הבחינה בין מה אמור ומה קרה. כי אם לא עושים את הבחינה הזאת, זה נראה לגמרי אמיתי. תראו, אפילו הווידאו הזה יכול להיות קשה ורדיקלי מאוד לאנשים. מאוד. כי הם לא רואים. כשאדם עיוור, לך תסביר לו צבע לבן. אתם חושבים שאתם תצליחו? אם הוא לעולם לא ראה את הצבע הזה, אתם תראו, הנה זה לבן, והוא ירגיש, זה חלק. לא, לא, זה לבן. הוא ירגיש, זה גלי כזה, זה... אחרי זה, לא, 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 תביאו לו קרית. זה לבן, זה רך כזה. הוא לא... עד שלא רואים את זה מבפני. זה נראה כל כך אמיתי. וזה חלום. זה אשליה. וכל מי שקצת יושב ועוצר, הוא רואה כמה הוא חולם. רק מה שקורה, כשלא מזהים את הדבר הראשון, שכשאין מחשבה, גם אין מה שאנחנו תופסים עולם. אין עולם כשאין מחשבות. עכשיו, אנשים יגידו, לא יכול להיות, זה לא החוויה שלי. וגם אז הם לא שמים לב, שכל לילה, בשינה עמוקה, הם מאבדים את הגוף, הם מאבדים את התפיסה המנטלית של איך מי שהם ואיך הם, ומאבדים את העולם. הם לא יודעים אם הם גבר או אישה. הם לא יודעים אם יש להם ילדים. הם לא יודעים אם הם אבא, אמא, סבא, סבתא. הם לא יודעים אם יש להם עסק,
אין להם כסף, יש להם כסף, אין להם עבודה, אין להם... הם איבדו את כל העולם שהם קוראים גם מופשט וגם גשמי. אז אם לא מתחילים להתבונן על זה, לפעמים הנאורים הבינו שרק להבין שבשינה עמוקה, כשאין מחשבה, העולם נעלם, לאדם שהתודעה אצלו מוכנה, זה מעורר אצלו את החקירה לבדוק, רגע, האם מי שאני חושב שאני זה אני, או אני מדמיין את עצמי ואני חושב שזה מי שאני? ואם זה היה מי שאני, האם אני יכול לאבד את עצמי אי פעם? האם מי שאני באמת תלוי בגוף ומחשבה? אז איך זה יכול להיות שתחושת הקיום ממשיכה גם בשינה עמוקה? עכשיו, כל מי שקצת יושב פה, מתחיל לחוות שקט שהוא מעבר למחשבות. השקט הזה תלוי אם יש מחשבה או אין מחשבה. הוא מושפע מתחושה הפיזית, הוא בכלל מודע למחשבה או לתחושה. אותו שקט, נוכחות מודעת שלא משתנה. מה החוויה של כל אחד בתחושה? גם הבנה וגם התחושה. מה הוא חווה? השקט הזה תלוי במשהו חיצוני? הוא במערכת יחסים עם משהו חיצוני? בחוויה, כשמישהו חווה שקט, באמת את עצמו, זה תלוי במשהו חיצוני? ברור שלא. ואת עצמכם אתם לא מאבדים בחוויה הזאת. ואז, התעתוע כתוצאה מווסנה, הרגל, הרגלים מאוד עמוקים, חבויים, עולים, ומתוך הרגל אני נצמד למחשבה, מאמין שהיא אמיתית, ואני מתחיל לחלום. אז בשביל שאני אתחיל לראות שזה שחולם זה לא מי שאני בך, כי מי שאני לא זז, אז קורית הבדלה. לכן מה שאנחנו יכולים לעשות, נהיה שקטים, ואתם יכולים לבוא ברוורס. מה זה אומר ברוורס? הפוך. לבוא ולשאול, רגע, את מזהה את מי שאת? זה ידיעה עצמית, נכון? זה לא משהו שאת חושבת עליו. את מזהה את מי שאת? יש... תראו, זה נואנס של מילים, רק נחזור. חוויה ישירה של עצמכם, זה אותה מודעות שמודעת לעצמה בעצמה. זה ידיעה עצמית נקרא. זה אומר, אני לא צריך לחשוב על זה, להבין את זה. זה פשוט ידיעה. כן? זה, באנגלית קוראים זה inner knowing. ידיעה עצמית. דע את עצמך. כן? זה לא המחשבה יודעת את עצמך, זה מי שאתה, מודע לעצמו בעצמו, יודע את עצמו, כן? אם אפילו חוויתם את זה כהבזק, יש שם את הידיעה הזאת, כן? יש את הידיעה הזאת? יצא לך לחוות את זה? שכן. אפילו הבזק של שישבת ובהית, פתאום לא היו שום מחשבות, רק הייתה איזה נוחר, היה שם איזה משהו שקט שלא זז. בגלל שזה עצמכם, כולם חוו את זה. אין אחד שלא. כי לא נפרדתם לעולם מעצמכם. רק המחשבה הופיעה ואתם מדמיינים שאתם משהו אחר חוץ מעצמכם. בסדר? תכף נראה, אולי כל אחד יוכל עוד פעם לחוות את עצמו. כן? את יודעת מי את? בידיעה. את יודעת? אתה יודע? יש לך ספק. בסדר? בוא תשב לידי. כן, כשנשב. לך יש ידיעה עצמית? מה, עכשיו יש לך ספק? כן, כן. תראו מה זה, התודעה, היא אומרת,
לדעת מי אני, זה לתודעה נראה יהירות. רק זה הרבה יותר יהיר לחשוב שאני גוף פיזי, כי הזאת שחושבת שהיא גוף פיזי, היא לעולם לא גוף פיזי. זאת יהירות. לחשוב שהגוף הוא שלי, זה מה זה יהירות? כי אם הוא שלי, אז מה זה אומר? זה אני, נכון? רק זה אומר, רגע, אז מי זה אותו אני? מחשבה? כן? אוקיי. אז איך זה יכול להיות שבחלום, כשחמשת החושים נסגרים, אני מאבד את הגוף הפיזי? ואני, כדמיון, ממשיך להתקיים. יש לי גוף מופשט. אני חולם, אני מדבר עם אנשים מהמצב עירות, הם נראים לי לגמרי אמיתיים. אני אפילו לא יודע שזה חלום. רק כשהתעוררתי מהחלום, אני אומר, וואו, איזה חלום זה היה, סיוט. מזל שזה היה רק חלום. נכון? כלומר, אם הגוף הוא שלי ואני חלק, הוא חלק ממני, לא יכול להיות שאני פתאום יכול לאבד אותו. רק כל לילה בחלום אני מאבד את הגוף הפיזי. כל לילה בחלום אני מאבד את כל החפצים הגשמיים של העולם. גשמי זה אומר חפץ שנתפס דרך חמשת החושים. נכון? כל לילה כולם מאבדים את זה. ואף אחד אפילו לא מתבחין על זה. כן? כי הוא לא מזוהה עם החפצים. הוא מזוהה עם המחשבות שלו על החפצים. הוא מזוהה עם הרישומים שנכנסים לו כמי שהוא. עם עולם שהוא דמיוני. כן? אז זה יותר יהירות לחשוב שהגוף הוא שלי, וזה מי שאני, ואני זה שחושב, זה גם יהיר. כי לחשוב, אני זה שחושב, אז תעצור את המחשבה. למה אתה לא מצליח לעצור את המחשבה? אם אתה זה שחושב, זאת יהירות. ואז כשאני שואל את האדם, רגע, אתה מודע, אתה יודע מי אתה? והוא כבר, הוא חווה את עצמו, הוא אומר, לא, לא. במקום להגיד, כן, יש בתוכי את הידיעה של מי שאני, עכשיו עם הידיעה הזאת אני אתחיל לעשות הבדלה. כי כשאני אשאל, רגע, הרצון זה, זה מי שאני? הרי מי שאני לא זז, הוא לא משתנה, הוא לא מתחיל, הוא לא נגמר, אז הרצון זה לא משני. עכשיו פחד עולה. רגע, למי שאני יש בכלל פחד? או למי שאני לעולם לא זז, הוא לא מודע לשום דבר חוץ מלעצמו, אז הפחד הזה זה לא משני. אוקיי. מה עוד עולה? למי שאני, נגיד תמונות מנטליות עולות. למי שאני יש תמונות מנטליות? מי שאני הוא מעבר למחשבה. הוא חסר מחשבה. אז לא יכול להיות שיש לו תמונות מנטליות. אז התמונות המנטליות האלה הן לא מי שאני. מה בעצם עשינו? תהליך של הבדלה. כן, הפרדה. כי... את מבינה את זה או שלא? אני מבינה. אני לא כבר... אני חושב שאני כל הזמן במין התנגדות כזאת, כי אני רוצה לשאול אותך, איפה כן המפגש הזה עם החלום? זאת אומרת, אם עכשיו היד שלי תעלה באש, אז בכל זאת יש לי גוף, אני כן ארגיש את החום הזה, את הדבר הזה, אני יכולה גם למות מזה, אם אני... נכון. אז כן, יש לי גוף, והוא לא חלום, כי הוא קיים. אז איפה כן המפגש הזה ומה? ובחלום, הוא לא קיים? לא, את לא יכולה לחלום שאת עולה באש? אולי אפילו חלמת שאת עולה באש. אז בעצם אתה אומר שכל הקיום שלנו הוא חלום. כל מה, לא. כל מה שאת מדמיינת שאת, תבדקי אם הוא באמת ממשי. את זה אני מזמין אותך לבחון. נכון, אנחנו באנו קצת הפוך, ויכול להיות לא נחשפת מספיק. אז אנשים באים, זה כמו איזה שוק, זה מה? על מה אתה מדבר? זה, הקפיצה היא מאוד פום. כן? מי שבא ושני דברים קוראים, מדמיין שהוא מתרגל ומקשיב. כן? בעצם הידע והתרגול הם שני הכנפיים שיש הבנה מנטלית וחוויה. למה מדמיין שהוא מתרגל?
כי מי את? זה שזז או זה שבתנועה? זה שזז, זה שבתנוע זז. סליחה, זה שלא זז או זה שבתנוע? שלא בתנוע. לא בתנוע. אז הוא מתרגל משהו? לא, הוא לא מתרגל. אז נשאיר אותו, נתייחס לזה שמדמיין שהוא מתרגל, נבין שהוא רק דמיון, רק מי אני? אני זה שמדמיין או זה שלעולם לא חושב ולא מדמיין ולא זז? זאת הבדלה, זה עוד צורה. הרי פה אנחנו עובדים במלא נואנסים של הבדלה, כן? זה רק עוד צורה. כי זה יביא אתכם ישר לראות, לראייה פנימית. הראייה הפנימית היא זאת שמשחררת. גם אם לא תחוו או תצפו לאיזה חוויה מסוימת. זה נותן בהירות או שלא? נותן. נכון? כי זה ישר מאפשר, רגע, אני מתרגל, רגע, למי שאני בכלל זז? לא. זה שמתרגל ומדמיין את זה? זה בתנועה, נכון? איך התרגול יכול להיות? ריכוז, בתודעה, חקירה לתוך עצמך, הבדלה, מנטלית, כן? אפילו לראות, להתבונן במחשבה, זה מהמקום של התודעה, כן? מי שאתם לא רואה שום מחשבה. לא רואה. כשאתם חושבים שאתם רואים, עדיין זה בעצם בתודעה. כי בתוך מחשבה יש תופס, נתפס ותפיסה. אני אחזור ואנחנו נפתח את התופס והנתפס. ככה נלך, כי הוא מביא את כל המאה סלוקה הראשונה, הוא מביא את כל המנגנון גם איך זה קורה בתוך מחשבה. משהו מאוד מטריד אותי שאמרת קודם, שאיך אפשר להסביר לעיוור מה זה צבע לבן, ואתה מנסה לי, לפחות בתור מי שמסבירה את עצמי כרגע כלפי. אתה לא תוכל להסביר לי, ואתה נורא משתדל. נכון, אני לא אצליח לעולם. תראו, איך... אז מה, אז בואו נעבור לשלב הבא, אחר. כאילו, אתה מנסה לעשות משהו שאי אפשר, אתה אמרת קודם. זה ככה. בחלום, אני מופיע לך, ואני אומר לך בחלום, תתעוררי מהחלום, כי את בחלום. רק אני מופיע אצלך כחלום, כי אני רק תמונה מנטלית אצלך. כשאין לך מחשבה עליי, אני לא קיים מבחינתך. גם אם נשב פה ותסתכלי עליי, ותהיי תרודה על מה צריכה, מה קרה בעבודה, העולם שלך יהיה העבודה, לא מה שהעיניים קולטות באותו רגע. נכון. נכון? בסדר. זה אתה מזהה? אני גם מקשיב, תדאג. אז מה שזה אומר, זה אומר שבחלום, אני רק חלום בשבילך. בשביל שהתודעה פתאום תתעורר מהחלום, זה לא דבר שאת עושה. כי גם בלילה, כשחולמים, את לא יכולה להעיר את עצמך מהחלום. כשאת מתעוררת מהחלום, יש הבנה שהיא מנטלית שזה היה רק חלום. כי כשאת חווה את עצמך, אין הבנה על החלום. יש רק חוויה של עצמך שהיא לבדה ממשית וקיימת. וגם אני אמרת קודם שאני מדמיינת שאני מתרגלת, אז בעצם, אתה מבין? מה אני מבין? איפה הפתח יציאה? הפתח יציאה הוא להיכנס פנימה. כן? הפתח יציאה הוא לא החוצה, הוא פנימה. ופנימה. מה זה אומר? כי אנחנו מדמיינים שיש החוצה ופנימה. הרי כולם פה מקרינים את מה שאנחנו תופסים. כל אחד פה מקרין את זה. כי כשאין מחשבה, מה שאנחנו קוראים כולם נעלמים. ואם אנחנו לא מקרינים את זה, אז מישהו יהיה חכמולוג. איך אתה יודע? אני אתן לו כדור שהוא ירדם. ואין לו מחשבה לרגע, הוא בשינה עמוקה. והוא יישב פה, עם כולם. ישכב פה עם כולם, רגע לפני ורגע אחרי. הוא איבד את כולם. אז איפה כולם מתקיימים בשבילו? במחשבה אצלו עכשיו, שהכדור יעלם, פתאום המחשבה אני תופיע, וכל היקום מתחיל.
כל היקום מופיע בו זמנית. כי כשהמחשבה אני מופיע, זה לא אני אגו. זה אני שבעצם יוצר את הזמן והחלל של כל היקום. כן? וברגע שזמן וחלל נוצרים, עכשיו בתוך החלל יש חפצים, שזה מחשבות. ואז המחשבות בעצם ברגע שיש חפץ, הוא בנקודה בחלל והתחיל זמן. כי כשמחשבה מופיע, הזמן מתחיל. זה אומר בחלל, כשמישהו הוא עומד כאן והולך לרוץ, הוא לא זז, הוא כבר בא בחלל מסוים והוא כבר התחיל נקודת זמן. נכון? אנחנו נותנים דוגמה של חפץ, רק זה קורה כשמחשבה מופיעה. זה קורה כשמחשבה מופיעה. זה אומר, כל היקום מתחיל כשמחשבה מופיעה. עכשיו, מישהו יגיד, מה אתה מקשקש? בסדר. תתייחסו למה שאני אומר כקשקוש, תבחנו את זה בתוככם, ותראו מה החוויה שלכם. כי הרי אם תצאו מפה ותאמינו למה שנאמר, אמונה זה בורות. כן? רק אם תבחנו את זה, ויש, וזה מצביע על תובנות בתוככם, אתם תראו שזה לא האמת. אתם תראו שמה שנאמר מצביע להתעורר מהאשליה. כי את האמת אי אפשר להגיד. את האמת אפשר רק לחוות. כלומר, כל מה שאנחנו מדברים זה מה שאנחנו לא. בשביל, ומדברים על מה שאנחנו, כן, רק גם הדיבור על מה שאנחנו כן זה לא. רק זה מאפשר יכולת שמה שנקרא negation, הבדלה. זה לא, זה לא משני וזה לא משני, וזה לא משני וזה לא משני, וזה לא אמיתי וזה לא אמיתי, וזה דמיוני וזה דמיוני. וכשמפסיקים להיצמד, להיות מחורים, להיצמד למחשבות כאילו הן אמיתיות, אז השקט מגלה את עצמו לעצמו. וזה אני. לא כאני, ישות נפרדת, גוף פיזי, כמי שאני. ובגלל שזה הטבע של כולם, כי אף אחד לעולם לא נפרד מעצמו. אף אחד לעולם לא ישיג את עצמו. הוא רק מדמיין שהוא ישות נפרדת, ואז הוא מדמיין שיש נפרדות. ואז כשהוא תופס, מדמיין את החפצים מחוץ לו, עם חמשת החושים, זה נראה לו גם אמיתי. בעצם הוא יצר נפרדות מדומה. ובגלל שהנפרדות היא מדומה, כשיש מספיק אור פנימי, אותה נפרדות מתגלה, היא חושפת את עצמה לאי הממשות שלה. וכשהיא מגלה לעצמה שהיא לא אמיתית, היא נעלמת. ואז מה שנשאר, זה הדבר היחידי שקיים וממשי, זה אתם עצמכם. נעצור לרגע ונשב בשקט.